ושירי אהבתי. אני יכול לשמוח איך שבא לי, וזהו זה החג האמיתי. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. יש לי יום יום חג, יש לי חג. יודעים פתאום לקרוא, והאופה אופה לי את הלחם, וזהו זה החג בהדרום. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. הללויה בגלל דברים כאלה, הללויה אני עדיין שם. הללויה יום יום ואיזה פלא, הללויה לחג שלא נגמר. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום. יש לי יום יום חג, הללויה. יש לי יום יום חג, יש לי חג יום יום, יש לי יום יום חג, הללויה. מחר ועוד מחר ועוד מחר יזחל אט אט כצב מיום ליום, הדף אחרון בלוח הזמנים, וכל תמולנו רק העירו דרך שבה הלכו טיפשים לזלול אפר. דאך, דאך כבר נר קצר, חיינו צל עובר, שחקן עלוב המקפץ שעה על הבימה ומתנדף. הם רק מעשייה של מפגר, גיבוב של שצף קצף, בלי שום מובן. המסך שוב עולה על במה עגולה, אור השמש מלא תפורת חלחלה, מתחילה הצגה שקצפה רצחני, סיפורי עשיר ועני. הצגה אינסופית לא נגמרת לעד, מיליוני משתתפים אך צופה באחד, הוא צופה בכולם
וכולם בידו וכולנו כאן בחסדו כן כולנו כאן בחסדו אבל יד הבמאי עם סיפור מאכזב וקורא לאש לשממה כל תפקיד הוא תפקיד וסמוי העתיד להפריח יוני מול גדל המסך דלים לגדל המסך הנשף הגדול של אמי אגודת אומני ישראל הנערך השנה בשיתוף עם ליבי. ערב טוב כבוד הנשיא, ערב טוב כבוד ראש הממשלה, ערב טוב כבוד הרמטכ"ל, ערב טוב כבוד שר החוץ, ממלא מקום ראש הממשלה, ערב טוב שר החינוך והתרבות, סגן ראש הממשלה, ערב טוב שר השיכון והבינוי, סגן ראש הממשלה, ערב טוב שר הביטחון, סליחה, ערב טוב מזכ"ל ההסתדרות, סליחה שאני לא אומר את כולם כי התוכנית ארוכה מאוד. אתם שמתם לב שלקחנו אולם גדול מאוד כדי שכל הממשלה תוכל להיות כאן איתנו הערב. סגני שרים, חברי כנסת, ראשי ערים, אני מקווה שנשאר גם קצת מקום לקהל. אני מציע לכולם הערב להיות קהל, ולו בגלל העובדה המספרית שכל אומני ישראל נמצאים היום על הבמה, מספרית אנחנו יותר. אתם מוכרחים להיות קהל. ברוכים הבאים, ואנא קבלו את אבי טולדנו. אמרי מה ננסק יא מאמא יא מאמא
רבה. לכבוד האירוע הזה, רציתי להביא משהו מיוחד. משהו מהבית. אני רציתי להביא שיר שבזכות השיר הזה אני זמר היום. כשאני נזכר בשיר הזה, זה היה לפני הרבה מאוד שנים אחורה, אני רואה את עצמי בהריסה, ואימא שלי שרה את השיר הזה כל הזמן. כמו שאמר המשורר, זה השיר שסבתא שרה אתמול לאימא, והיום אני. הידע שמאמה זימתו זיזדי גם סבא הידע שמאמה אוי ודיפיטר בן זיפה ירדך סדוק דנקם גור אז ירוד ירנוח בי זי יחבש נשט פיטרו יקסיבה בן זיגייטה בקצוגי Wasser in Feier, wo sie gelaufen verirken, nicht halt wenn ihr teure, das ist gewiss der größte Sinn. Ein Weg glücklich und reich ist der Mensch, wo so, als er scheine mit Tune geschenkt von Gott, nur an der Ditschke jüdische Na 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 אני מתכבד להזמין על הבמה את מוני ובר אבא. כבוד הנשיא, ראש הממשלה, סגן ראש הממשלה, שרים, חברי כנסת, הרמטכ"ל, איזיקו גרציאני. קקסים איזיקו, הכל בסדר? הכל בסדר. כפי שאתם שמים לב, אני לא בדיוק מהאיגוד אמי, שקוראים לו איגוד אומני ישראל. אני שייך לסדרנים, ואנחנו בכל ימות השמה, איך אומרים, אנחנו לא מקבלים מחיאות כפיים, ואנחנו לא מעל דפי היתר, אבל... זיקו, הבולגרים אין להם ייצוג כל כך גדול באיגוד אמי. אין, לא, איגור ליצקי פה הוא הבעל הבית, לא, הוא זה. אבל הבולגרים לא, למה? יש הרבה שחקנים בולגרים, אחד-אחד, באמת, אחד-אחד. אבנר חזקיהו, אלברט כהן, ניסים הזיקרי, גבי אמרני, כולם מולגרים. וככה ייצוג כבד לא היה, אבל לא חשוב. ברגע חגיגי זה, אני רוצה לומר לכם שאנחנו, הסדרנים, התכנסנו והקמנו את איגוד אסי. איגוד סדרני ישראל. ואני רוצה להזמין, תודה, תודה. תודה רבה. קהל נכבד, אני רוצה ברגע חגיגי זה להזמין את העוזר של הסגן של התת דובר שלנו, שהוא בחור מאוד צנוע, את אברהם יצחק יעקב. כל הכבוד לצה"ל שלנו, צבא הגנה שלנו, וחיילים של האמי וליבי וחיילים, יאללה, יאללה! אברהם, אברהם יצחק, בוא תספר להם כמה מילים, בוא, היי. מה להגיד להם, מה שעבר עלינו בשנת 50, שסבלנו? כן, למה לא? בשנת 50 שבאנו לארץ, סבלנו, ששמו אותנו באוהל במעברה, והכל היה מלא בשבשים, ג'וקים.
כל הלילה היינו מגרדים, לא ידענו מה קודם, לגרד, לישון, לישון, לגרד מכל האשפשים. כל פעם באים מהסכנות ומרסים, מביאים ריח, זה הורג אותנו מהריח, והאשפשים אפילו לא יודעים שהם הגיעו. לא, סבלנו. באמצע הלילה פתאום הרוח מעיף את האוהל, והגשם מתפטף עלינו, ואבת הבכורה אומרת, אבא, אבא, ירח מתפטף עלינו. וגם נתפס הגב, גם הרטיבות באוהל, עד היום לא יכול כופף, לא יכול להרים כלום. לא, שאומרת, אבא, אבא, ירח מתפטף, הוא מעיף את החסוי שלנו, ולא ידענו מה קודם. אבל מה היה לנו את הרצון החזק לעזור למדינתנו? אני אומר, בלי רצון, שום דבר פה לא יזוז. רק רצון חזק. רצון חזק לעזור למדינתנו, יאללה, יאללה! אז מתי שגייסתי לסהל בשנת 54, השתחררתי. באותו יום? באותה שעה. מהרטיבות. לא, אמרתי קודם, באנו, אמרנו רוצים לשרת את מדינתנו, בדקו אותנו, ראו מהרטיבות באוהל, לא יכול כופף. אגף, אגף. לא יכול להרים קדבה, כלום. שהוא מעיף את החסוי שלנו, אבא, אבא, ירח מטבע, לא ידענו מה קודם. אבל אני אומר, כל הכבוד לסהל שלנו, סבא גנה, מה הם עשו באנטבה? איפה? זה נס באנטבה, בעד ימין. איפה? שהתחטפו את המטוס עם צ'ארלס ברונסון שם. זה נס, זה ממש, אני עד היום, שכל מדינות עולם לא יכלו להסיל אותם. לא אמריקה ולא סלפת ולא אללה ורק סהל שלנו. מדינת ישראל הקטנטנה, הנחמדה, מה הם נסעו בהרקלס עם 3,400 קילומטרים עם יורם גאון וחנה מרון והביאו את הילדים שלנו, אני אומר, זה נס, זה מפעל הפיס, זה לא מתקבל לדעת. נקרא להם את השיר שכתבתי לחיילים שלנו. זה שיר שכתבתי לחיילים שלנו. זה על צ'ק שחזר לנו. תודה לאל, תודה לאל שיש לנו את מדינת ישראל. האויבים סביבנו, הם רצו להשמידנו, ברחנו מארץ אויבינו, הגענו לבן ישראל, תודה לאל, תודה לאל. בראבו, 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 בראבו. ועכשיו, נסיים בשיר. לאמי, זה מתחיל לאמי. יום הולדת, כל המדינה חוגגת, אומנים וסדרנים, שחקנים ורקדנים. ט"ו בשבט הגיע, חג לשחקנים. ט"ו בשבט הגיע, גם לסדרנים. ט"ו בשבט הגיע. ג'ו אמר, בבקשה רבה. עד כי דאגותיי שכחתי וקולי נשאתי. אוי, עוברים תיירים, הקשיבו נא לי ומללי כמוני. אמרתי לו מפולניה, תיכנס בבקשה, תיכנס בבקשה.
עבודה. אמר לי מאיפה אתה, אמרתי לו ממרוקו. אמר לי צא החוצה, אמר לי צא החוצה. לילה לילה, לילה לילה, לילה לילה, לילה לילה. Es iz a reine gekumen a hasen in a klein shtetel da ben in a shave. Ze lo yev tafnit. Yesh lanu a one garav ve a simcha leazmin el abama haver a knesset Avraham Shapira. ערב טוב לקהל, כבוד נשיא המדינה, כבוד ראש הממשלה, נשיא המדינה, כבוד ממלא מקומו, שר השיכון, שר הביטחון, שר הרווחה, שר הדורון, כנסת נכבד, כנס נכבד, כיושב ראש ועדת הכספים, כאחראי על ישיבות על מניות ההסדר, כיושב ראש הוועדה המייעצת של בנק ישראל, מה שנקרא בקיצור רבגלד, נתבקשתי על ידי אגודת אומני ישראל לשמש כיושב ראש אמי, אז הסכמתי. אבל בתנאי שישנו את הפירוש של אמי לפירוש שלי, אגודת מידה לך יינגה לך. ואני רוצה לזרוק לכם עצם, לתת חוק, חוק בסוגיה מי הוא יהודי, מי הוא שחקן. אז ככה, בתקנון של אמי יהיה כתוב ששחקן הוא מי שאביו גמר להקה צבאית כהלכה, או אמא שלו נגנה בתזמורת צהר, או מי שאחותו רקדה ג'אז בלהקה עם ג'וקי ארקי. כן, ועכשיו אני רוצה להדגים לכם איך אני חושב צריכים לחולק את תקציב המדינה. אז ככה, תסתכלו עליי היטב, ותסתכלו על זה שאני צריך להזמין אותו, ותראו את ההבדל בין מה שנותנים לרבנות ולישיבות לבין מה שצריך לתת לתרבות ולאמנות. אז ככה, בשביל זה אני מתכבד להזמין לבימה את יושב ראש הוועד המנהל רב אליהו אילי גורליצקי, בבקשה. אתם רואים אותי? אז עכשיו תבינו למה התכוונתי. תודה רבה. תודה רבה ליוסי ברק. קהל נכבד, אני רוצה להזמין אל הבמה את חברי הוועד המנהל של אמי, שמלבד תפקידים שהם משחקים על הבמה, הם משחקים תפקיד נוסף די קשה. הרשו לי להזמין אל הבמה את חברי הוועד, וראשית, הגברת גילה אלמגור, סגן יושב ראש אמי, מוסקו אלקלעי, ניסן נתיב, חנן גולדבלט, יעקב בנאי, יוסי שילוח, ג'וקי ארקין וססי קשת. הוועד המנהל
במקום לדבר, רוצה לשיר לכם את השיר ונצואלה. וזה עבד המנהל היחידי בארץ שיכול גם לשיר שיר על הבמה. לשם כך אנחנו מזמינים אל הבמה חבר אמי לשעבר, שנטש אותנו והלך לקריירה של הטלוויזיה, מר קולבוטק רפי גינת. יצא לחקור ולחשוף מיהו הכוכב ששר את הסולו הידוע, אז בגרסה המקורית את האו הידוע. אז חיפשנו ומצאנו ועימנו באולפן רב אורי זוהר. מה תגובתך בעניין? אין לי שום תגובה, רק רגע, תיקח בבקשה את הכובע הזה, בודה. אני רק לא רוצה לומר, אני תרשו לי לשאול שאלה קצרה ויפה. תודה רבה. שלום. אני רוצה לשאול באמת, אני יפה? לא באמת. אז ככה, שימו לב, זה הולך בצורה שכזאת. פם פרם פם איי איי. תתפוס את השפם לרגע, תפוס את הזקן. עכשיו אני רוצה לשאול את הקהל, בלי שפם ובלי זקן, אני יפה? פם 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 אה. ביום שישי בתשע ישיבה כרגיל. זה היה הוועד המנהל של אמי, שניסה לשיר, כשכל השנה רק מדבר. האורח הבא שלנו הוא אומן שבכל ימות השנה שותק. הוא ילמד אותנו עכשיו איך עושים אהבה במאדים. גבירותיי ורבותיי, חנוך רוזן.
טוב מכובדיי, עמיתים למקצוע, קהל נכבד, אני מתכבד להזמין אל הבמה את מי שבמשך שנים ארוכות זיכה אותנו וממשיך לזכות אותנו בחוויות עמוקות בתיאטרון, בקולנוע, מעל גלי האתר ועל מסך הטלוויזיה. את מי שבעצם גרם לי מפגש הראשון שלי עם התיאטרון כשזכיתי לחזות בו כאשר הופיע במטאטא, את מי שלמעשה גרם לי לחוויה כאשר ראיתי את המחזה השייקספירי הראשון בהבימה כאשר הוא שיחק את יאגו לאוטלו של מסקין זיכרונו לברכה, וגרם לכולנו לחוויות עמוקות בגלריה ססגונית של דמויות באני רב החובל, 12 מושבעים, 6 כנפיים לאחד, ועוד ועוד ועוד. רבותיי, יש לי הכבוד ואני מתרגש מאוד להזמין אל הבמה את מי שהיה לי הכבוד להחליף אותו ביומיות כאשר הוא הופיע באלהמברה, מורי ורבי מולקה רודנסקי. אני בחגיטרה, אני חוזר הביתה, ואיך הדרך שרה. במטוס בין ארץ לשמיים, קורא עיתון אני עובר בינתיים,
וחיילות שמטיילות ושואלות בשני קולות מה זאת אומרת למים. אני יושב בין עננים במים, פרישה אחת אני עובר בינתיים, ומתאמר ומשחזר ומנסה להתעדל באנשים במים. לא, לא יגון יותר אני משתגע, פתאום אני כל כך מתגעגע לקולמוניה. עוד מעט ונגיע זוכר חוויה. ארץ לשמיים פותר תשבץ מיישר הרגליים להדיק חגורות ולתוך מפירות לזרוק סיגריות. עכשיו נותרו ודאי דקה או שתיים, אני עובר לזבר בשמיים, ליבי דואר וממהר אני יכול להתגבר, אני עוצם עיניים. האדמה המטוס כבר נוגע, פתאום אני כל כך מתגעגע לגבעת. הנה באתי הביתה, אני חוזר מולה, מולה. כל הכבוד לשמואל מולה רודנסקי, קודם כל על זה שהוא קפץ לשיר הזה ביום יומיים. כי במקור, בחזרות, רצינו שהוא ישיר "לו הייתי דוד בלס". גבירותיי ורבותיי, לקטע הבא אנחנו קוראים בז'רגון הבידורי שלנו שעשועי רוטציה. הרשו לי להזמין אל הבמה, בלשון בידורית, את כבוד ראש הממשלה. בבקשה. ערב טוב, אדוני ראש הממשלה. ערב טוב. ערבה טובה, חברות וחברים, גבירותיי ורבותיי,
Ladies and gentlemen, Madame and Monsieur. אדוני ראש הממשלה. עוד לא גמרתי. סיידתי וסעדתי. במבינו היא במבינה. תבריש ותברשי. יצחק היקר. עוד לא גמרתי. יצחק היקר. יצחק היקר. יצחקי היקרים. אני שמח מאוד להשתתף בערב זה ולברך, להביא ברכה מאומני הדיפלומטיה לאומני הבמה. אבל תאמין לי שכמה וכמה פוליטיקאים הם ארטיסטים לא פחות טובים מכם. אדוני ראש הממשלה, אולי הגיע הזמן להידרש לסיכום קטן. אולי אתה יכול סוף סוף, דווקא בערב כזה, למנות לנו את הישגי ממשלת האחדות. בהחלט. התחלנו ברגל ימין, הורדנו את האינפלציה, השבוע גם הורדנו גשם, ובלי ספק גם הבאנו להישגים מרשימים בשדה הכדורסל. צאו ראה את הישגיה של מכבי תל אביב. כן. כדורסל אח שלי. כבשנו לפני שבועיים את קלגסי בנקו רומא. יכולנו לפני לצורי, ואני חייב לציין שבעיניים דווקא ג'ונסון ופרי שני האתיופים הנהדרים שלנו. אדוני, סליחה, אני באמת מתנצל, אבל אנחנו הפנינו את השאלה הזו לראש הממשלה. זה נכון. תשאל מהר, אז אני אספיק לענות. בבקשה, מרפא. נכון, מה שאנשים רואים כאן כאירוע לאומי, הניצחון על צסקה. בלי ספק ניצחון היסטורי, שצריך לחלק אותו לשלושה חלקים. מחצית ראשונה, הפסקה, ומחצית שנייה. גם את המחצית השנייה יש לחלק לשלושה חלקים. תושייה, טקטיקה נבונה, וטקצ'נקו. כפי שכולנו ראינו, גם את טקצ'נקו היה צריך לחלק לשלושה חלקים. אם הטקטיקה כל כך נבונה, מדוע בכל זאת מכבי הפסידה במשחק הראשון נגד צסקה? זה היה באשמת המערך. אני לא, אתה מוכן להסביר? אני אמרתי לשמעון, כן. אמרתי לו לפני המשחקים, שלח אותי לבלגיה. לחמישייה הראשונה. או אז התאזנו הכוחות, כי מול טקצ'נקו הרוסי התייצב אני, הקטנצ'נקו הישראלי. מר שמר, מר שפטיר, אתה יודע, טוב שאני רואה אותך, משום שאני רואה אותך יושב בשורה הראשונה ומסתכל על עצמך, ואני רואה באופן כפול את התופעה שדיברו עליה, שבאמת, מר פרס, אתה אינך מרבה למצמץ בעיניים. מדוע? כשיש לך את יצחק היקר מצד אחד, ויצחק היקר מצד שני, אתה לא יכול להרשות לעצמך לעצום את העיניים אפילו לשנייה אחת.
אני רוצה באמת להודות לך בשם כל חבריי באמי, תודה רבה לך שהיית כאן איתנו, זה היה כבוד לשאול כמה שאלות את כבוד ראש הממשלה, תודה רבה. צוחק מי שצוחק אחרון! הוא יודע, לשמור על הכיסא. גבירותיי ורבותיי, מנגן וגם שר, יואל שר. חשבתי שאני אזמין לבמה צוות זמרי אופרה בהנהגתו של מרדכי בן שחר. מטילדה בן נון, ציפי הוכמן, רינה יעקובוביץ', ירון ואליזה קפקפאי, הולינק מרים, היידי גולן, בן אוריה רינה, קלרה תבורי, ג'נט לוינסון, מילות שרמי וידידי, מרדכי בן אבל הרצה שור קופץ, קופץ, בוא מסתהר
יריה צופה בך מבט אש להבות מבטיח אהבה מבט לוהק מבטיח אהבה מרדכי בן שחר וצוות זמרי האופרה הישראלית. ועכשיו גבירותיי ורבותיי, תשובת התזמורת לאופרטה שזה אתה שמעתם. בבקשה. Thank you.
תודה רבה לתזמורת צה"ל בניצוחו של יצחק גרציאני. זיקו, כמה מילים מן הלב. אתה מלווה בשרביטך את מרבית האומנים המופיעים כאן בהיכל. בעבר כבר ליווית כמעט את כולם, ואנחנו משוכנעים שתמשיך ללוות אותם עוד שנים ארוכות. כולנו יודעים שלעבוד איתך זה תענוג גדול וכבוד גדול. אמי, אגודת אומני ישראל, מקבלת אותך היום כחבר כבוד באגודה שלנו. וזה ביום חג לאמי, וביום בו מופיעים אומני אמי למען חיילי צה"ל בשיתוף עם ליבי, ובימים בו מצוין יום הולדתך השישים. אמי, אגודת אומני ישראל, מגישה לך כאות הוקרה תבליט מנחושת, ועליו מגילה ובה חקוקות המילים ליצחק גרציאני זיקו, אתה המוזיקה שלנו בחיים ועל הבמה, אוהבים אותך משפחת אמי, אגודת אומני ישראל. ואני מתכבד להזמין אל הבמה את מר ישראל סחרוב, יושב ראש הקרן לביטחון ישראל, ליבי, לתת למר גרציאני שי צנוע. בשם ליבי, ברכה מקרב לב. וכעת לידידי היקר אילי גורליצקי, תעודת הוקרה מוענקת לאמי, אגודת אומני ישראל, על גילוי של אזרחות למופת ורצון טוב לעזור למדינה. קהל נכבד, אני מזמין אל הבמה את יונה עטרי. אני נזכר בכמה זיכרונות, אני מוכרח לספר חוויה אישית. כשעשינו חזרות על שוק המציאות, באחת הפסקות ישבנו עם נתן אלתרמן שכתב לנו את התוכנית, והיה לנו עוזר במאי צעיר שסיפר לנו באותה הזדמנות שהוא אוהב טלוויזיה. הוא רוצה לנסוע לארצות הברית ללמוד טלוויזיה, הוא אוהב לעמוד מהצד הזה של עדשות המצלמות. אלתרמן הסתכל עליו ואמר לו, כלומר, אתה הולך למכור את בכורותיך בנזיד עדשות. הבמאי הצעיר הזה הוא יוסי צמח, במאי הטלוויזיה, שברגעים אלה יושב בניידת ומביים לנו את הערב לטלוויזיה ומגיעות לו מלוא מחיאות הכפיים. אז אני שמחה לספר לכם שבאמי יש לנו רקדנים ורקדניות, משהו, ויש ביניהם גם רקדנים קלאסיים. אז יש לי הכבוד והעונג להזמין על הבמה את הפרימה בלרינה הגדולה, מניה פרסקיה. הבלרינה השנייה, טובה צפירסקה. נחמד, נחמד. יפה מאוד, כן. וכמובן את הפרימה בלרינה הצנועה מאוד, זה יוצא מאוד, זה דובה גלינובה.
נחמד, נחמד. ממש יוצא מן הכלל. וכמובן את הפרימה בלרינה הנועזת, מטילדה קספומץ. קוריאוגרפיה של יעקובה קלוסקה, וליד הפסנתר רפאלה קדישזונה. דיפנס, חבר'ה, דיפנס! אתה תיקח את קרייקובסקי! אתה תיקח את הקצ'נקו! ידיים! ידיים, ערב טוב לכם. אני מוכרח לומר שאחרי קטע כזה יכול להופיע או אורנגוטנג או בבון או אני. מדינה אחת פעמיה ואגם אחד וקטחת כאן שמש אחת עגולה עם אחד חכם מלא סגולה כאב ראש אחד ושלוש גלולות ושישה ימים ושבעה לילות אחד אלוהים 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 שלוש שפיים עלייה גדולה ואלפיים שנות גולה שתי חופשות שנתיות ואחת רגילה יום של ניצחון יום של מפלה רגע ביטחון שלושים ימי מטלה ברופידור בגליל וקונצ'רטו לחליל וחצים תריסר אלופים במיל אחד אלוקים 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 שבח שמיים עם אחד עתיק, שני שרים בלי תיק הראשון, עצוב השני מצמיק ילדות אחת קשה, שנים של התשה ומי שרוצה עצמאות בבקשה מלחמות כבר שש חטיבת דרבש וחייל אחד משחק שש ברש אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו חיילים שלושה עייפים במשלט ושבעים ילדים צוחקים
מחכים במקלט. שלושה אסירי ציון יצאו לחופשי, אסיר עולם אחד בחודש השישי. יום הילד, יום הפרח ויום השנה, יגיעה 24 עדיין לא עונה. אין לך ולא חיינו, אלא חיינו ולא ראינו עדה פעמיים ואגם אחד ודמעה אחת וכדר חגם. נו, מה יהיה? חבילה א', חבילה ב'. שאלו איש אחד מה שלומך, אז הוא אמר בסדר, כי הוא לא ידע איך צריך להגיד בעברית, מדוכה או מדוכה. גבירותיי ורבותיי, בעוד זמן קצר אתם תצאו להפסקה, והקהל מתבקש להמתין עד לצאת הנשיא ופמלייתו. מזכיר האיגוד מר אילי גורליצקי אמר לי, תשתדל שהקהל יצא שמח להפסקה, ויש לך בשביל זה דקה אחת שלמה. כיוון שכבר בזבזתי 40 שניות, ואני עדיין לא רואה שאתם שמחים, לא נותר לי אלא לצטט פסוק אחד מהמקורות, ולא מהמקורות המקורבים לראש הממשלה, אלא מהמקורות ממש. הרי אתם יודעים שבין חברי אמי רבים החוזרים בתשומה. ובכן, כתוב, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. חבילה בית. מצחיק, אה? הפסקה נעימה. של יצחק גרציאני, תודה רבה. תודה רבה לתזמורת הנערים, הנערות של רמת אביב השייכת כידוע לתל אביב בניצוחה של כוכבה גרציאני גל, תודה רבה. הם ליוו אותנו כל הערב.
אדון עולם אשר מראה בטרם כל יציר נברא לעת נעשה בחפץ הכל עזי מלך, עזי מלך שמו נקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא הוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא לעת נעשה וחפץ הכל עשה עם הלב שמו נקרא אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא הוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה בתפארה ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא הווה נסע וחפץ הכל עשה עם הלך שמו נקרא אחרי ככלות הכל לבדו אם לא נורא הוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא נסע וחפץ הכל עשה עם הלך שמו נקרא אחרי ככלות הכל לבדו אם לא נורא הוא היה והוא הווה בתפארה והוא הווה והוא יהיה בתפארה
משנה. בואי, בואי, רחלי שלי, בואי. כאשר רומזת לך האהבה, אִذَا أَشَارَتِ الْمَحَبَّةُ إِلَيْكُمْ, לך אחריה, فَاتْبَعُوهَا, אף שדרכיה קשות ומכבידות, وَإِنْ كَانَتْ مَسَالِكُهَا صَعْبَةً مُتَحَدِّرَةً, ואם כנפיה מרחפות מעליך, התכנס תחתן, وَإِذَا ضَمَّتْكُمْ بِجَنَاحَيْهَا فَأَطِيعُوهَا, אף שהחרב הנכבד בנוצותיה עלולה לפגוע. ואין ג'רחקום הסייף אל-מסטור בין רישיה. כאשר היא דוברת, האמן לדבריה. ואיז חטבתכם אל-מחבתו, פסדיקוה. אף שקולה יהפוך בחלומותיך כרוח צפון בענפי הגן. ואין עטל סוטוה אחלמכם ובדדה. كما تجعل الريح الشمالية البستان قاعا صف صفا هأهوى تختير جم توكيا ترومم أفتشبيل لأنه كما أن المحبة تكللكم فهي أيضا تصلبكم هي شتتبس لملوغوهاها وتخبك أميريخا هأورجيم للشمس وكما ترتفع الى اعلى شجره حياتكم فتعانق اغصانها اللطيفه المرتعشه امام وجه الشمس هي גם تشפיל ردت الى شرشخا وتزعزعهم بهتصمدم لكركا هكذا تنحدر الى جذورها الملصقه بالتراب وتهزها في سكينه الليل كالومات دغان تكشور اتخا اليها תפשיטך עירום, תנער ותסיר את קליפותיך. ותטחנוכם לכי תג'עלכם אנקיאא כתלג. ותעג'נוכם בדמועיה חתה תלינו. ثم تعدكم لنارها المقدسة لكي تصير خبزا مقدسا يقرب على مائدة الرب المقدسة. كل هذا تصنعه المحبة بكم لكي تدركوا أسرار قلوبكم لأن المحبة إن رأت فيك استحقاقا لنعمتها تتسلط هي على مسا لك קהל נכבד, ועכשיו רגע של תיאטרון. אגודת אמני ישראל מצדיעה לשחקני התיאטרון, חברי אגודת אמי. תרשו לי להזמין לבמה את שמואל רודנסקי, שחקן תיאטרון הבימה. אבנר חזקיהו, שחקן תיאטרון הקאמרי. יוסי קרמון, שחקן תיאטרון הקאמרי. יוסי גראבר, שחקן תיאטרון הקאמרי. שלמה וישינסקי, שחקן תיאטרון הקאמרי. אורי לוי, שחקן תיאטרון הקאמרי. מוסקו אלקלאי, שחקן תיאטרון הבימה. עודד קוטלר, נווה צדק.
אלברט כהן, התיאטרון הקאמרי, ואילי גורליצקי, יושב ראש אגודת אומני ישראל. בבקשה. פרס אמי לשנת 1985 לשחקנית התיאטרון שכולנו אוהבים, רחל מרקוס אלתרמן. אני רוצה להגיד לכם, זה עונג מיוחד והתרגשות גדולה מאוד לשחקנית כל כך נפלאה, מיוחדת במינה, שאני מעריץ מזה שנים, ושלנושא הזה נתווספה לוויית חן בעצם העובדה שהיא גם מין דודה שלי. ובכן, מה שכתוב על הדבר הזה, היפה, המכובד הזה, פרס אמי 1985 לרחל מרקוס, על היותך מופת כשחקנית וכאדם לכולנו. משפחת אמי, אגודת אמני ישראל. אין לה איפה להחזיק. תודה רבה. בשנות ה-60 הייתה לנו להקה מפוארת שנקראה התרנגולים. כל אחד הלך לדרכו, הם התפזרו, והנה היום, ליום זה של אמי, הקימונו להקה בשם התרנגולות. ואנחנו הבאנו לכאן את האקורדיוניסט המקורי של להקת התרנגולים משנות ה-60, את טובל פאטר. בבקשה. אני חייב גם להזכיר שהעמדות ללהקת התרנגולות, על פי נעמי פולני, הועמדו על ידי חנן גולדבלט. ועכשיו נזמין את התרנגולות, נירה רבינוביץ', שולה חן, רחלי חיים, דינה גולן, אסנת וישינסקי, חני נחמיאס אליקים. בבקשה, התרנגולות. לילה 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 יש בחי בחתיכה ניכר ברחוב
רבה. קהל נכבד, אני רוצה להזמין לבמה אומן צעיר שפרץ השנה בסערה לבמות הישראליות, דודו דובן! פינאפי, דודו! כבוד נשיא המדינה, ראש הממשלה, שרים, אני כבר מרגיש כמו באספת בחירות וזה כבר עושה לי רע. כל זמן של שר האוצר כאן, אני רגוע, תשאר פה. מחר בבוקר אין גזרות חדשות, זה בטוח. שמח שאתה איתנו כאן. אתם יודעים, אנשים כאן רגילים כבר, כשאני אומר גזירות חדשות, צוחקים. אני לא יודע אם אתה שמת לב, אבל העם הזה זה עם נהדר. הוא מקבל כל מה שתפיל עליו. מבסוט. כל בוקר יש פה איזה מס, איזה זפתה, איזה היטל, מורידים סובסידיות, מגבילים יבוא, ואנשים מבסוט. התרגלו. זה כבר חלק מהחיים. אתה פותח רדיו ב-8 בבוקר ואין מס חדש, אתה חושב שהרדיו מקולקל. על כל דבר שאתה עושה בארץ הזאת אתה משלם מס, על כל דבר. אתה עובד, מס הכנסה, מוציא כסף, מס ערך מוסף, קונה נכס, מס רכוש, מוכר אותו, מס שבח, יש לך מפעל, מס מעסיקים, מישהו מת לך, מס עיזבון, יש מלחמה, מלווה מלחמה מרצון, יש לכם גם שמות יפים, מרצון, נראה שלא תרצו. יש שלום, מס שלום הגליל, שלם בשביל השלום. אתה אומר, אוף, ילחצתם אותי ככה עם המיסים, אני אצא להתעברר, מס נסיעות. אתה אומר, אני לא רוצה איתכם עניין, אני יושב בבית מול הטלוויזיה, אגרה. מכל צד. יש לכם מזל אתם. יש לכם מזל עם עם של מזוכיסטים. הם נהנים, אני מדבר, הם נהנים, מבסוטים. עם מזוכיסט, העם היהודי. תגידו לי, באיזה עם בעולם יש ברכה צום קל? זה ברכה בעברית, צום קל. כמו שתגיד למישהו, הלוואי שתמות בלי כאבים, שיהיה לך צום קל. מבסוט. שינסו באמריקה להפיל עליהם ככה כל יום זפתא, תהיה שביתת קונים. שינסו באמריקה להעלות להם את מחיר הלחם ב2 סנט, אנשים יפסיקו. אבל פה, אנשים, כל מה שאכפת להם כבר, רק הכיס הפרטי. בואו נראה איך אני דופק אותם יותר משהם דופקים אותי. מסתדרים. זה לא הארץ שחיים בה, זה הארץ שמסתדרים. חושבים שאני מדבר שטויות? מחר בבוקר מעלים את מחיר הדלק ב-200%. מישהו יצא לרחוב, להפגין, שום דבר. 12 בלילה, אנשים ירוצו תחנת דלק למלא במחיר הישן לפני כולם. דפקתי אותם, עוד 2 ליטר. אוף כפור. יש לי עוד אוף במקרר. סידרת, מסתדרים. גם כל ההגבלות על היבוא שעשו, מסתדרים. אסור לייבא מכוניות, אז מה? חלקי חילוף מותר. ירכיבו בבית. אתה מפתור את בעיית האבטלה. אסור לייבא סודה. אז מה? מים מותר? שהוא אית מותר? מסתדר. כל ההגבלות האלה שאתם שמים עלינו עם הדולרים, מצחיק. פעם היה מותר להוציא 3,000 דולר, אחר כך 2,000, 1,000, היום אתם רוצים 500, מה אכפת לנו? יש שוק שחור חופשי. כולם יודעים איפה קונים, ואם אתם לא יודעים מה מחיר הדולר השחור, זה בטח לא בעיה, כתוב בעיתון. לא יודע אם חשבתם זה, זו המדינה היחידה בעולם שדברים לא חוקיים כתובים בעיתון. למה? כי כולם רמאים. תכיר. את השיר שאני הולכת לשיר עכשיו, תמיד חלמתי לשיר. תמיד התפעלתי עם הביצוע המקורי הנפלא. אני רוצה להזמין את המבצע המקורי לעזור לי, את אלכסנדר יהלומי. אני ברחוב הלכתי אמש ופוגש ילדה כשמש, אצבע יופי, עין טופי, מתוקה ועוד יותר. אני שואל אותה, סליחה,
מה שמך? היא מביטה אחורה. מואה, גולדנברג ציפורה. היא? כבר ידעתי, גולדנברג. את מ... הייתי רוצה להזמין לבמה שני אומנים מחוץ לארץ שהגיעו במיוחד לחגיגה הזאת, את ריצ'רד גיר וברוק שילץ. הם פה! העניין הוא שכל האומנים הערב עושים משהו מיוחד. אנחנו עשינו משהו שאנחנו רגילים כל השנה. נעבור ברשותכם בשעה זום ובשעה כל כך מאוחרת לתוכניות רדיו. אנו בתוכניתנו קולה של אימא. הלו? הלו? שלום גברתי, כאן בקולה של אימא. כן, מי זה? שלום, אלכס. איזה אלכס? מגלי צהל. אלכסנסקי! יאו! נו, גברתי! איך אני מתרגשת? יש לך הזדמנות במסגרת תוכניתנו למסור דרישת שלום. אני יכולה למסור דרישת שלום? ודאי. אני יכולה לברך משהו את החיילים? כל החיילים. לכל החיילים שלנו, ספסוף קל ונעים. שיהיה לכם... אני יכולה לברך את ראש הממשלה? בבקשה. לדוד בן גוריון. שיהיה לך באמת כמו שהתחלת, שככה תמשיך ושתדע רק טוב ונחת. תסלחי לי גברתי, אבל התוכנית מיועדת לך שאת יכולה למסור דרישת שלום לבנך. אוי, בחיות, בטרגש. משרידש לבנך. מה, הוא שומע אותי כל כך רחוק? ודאי, עשינו הכל כדי שיקלטו אותנו גם בלבנון. אבל הוא לא בלבנון. איפה הוא? הוא בלוס אנג'לס. מתי? וכבר 10 שנים. מה, רק עכשיו הגיעה הגלויה? מה, גברתי. גלי צהל יעשו הכל כדי להעביר לו קסטה, קלטת מוקלטת ובק קולך. אולי תשאירו לו איזה שיר שכשהוא היה ילד קטן היית שאלה לו. למה לא? שהיית מנדנדת לו את הצריף, את זוכרת? בסדר, אני מובנה, זיקו. הלו, יוסי, ילדי הקטן ואמרתי לו, כן לציפור בין ה-A? כן. יפה. ובכן לה שלוש בי? כן. יפה מאוד. ובכל ביתה הספנטה? איר.
ישן לו אפרוח אפרוח? זעיר. יפה מאוד. מי כתב את השיר הזה? מי כתב את השיר הזה? האיש יש לו שירים כל כך יפים, המשורר הלאומי. המשורר הלאומי? חיים? משה! חיים משה! Ya Layli, ya Layli, ya Layli. Ah, oh, ay. Ah, ay. Layli, Layli. احمد تدرس بيد ومرس احمد تدرس بيد ومرس راح بتجنني عند جنطه ما فيها اسمي قلب الاسمي ما فيها اسمي قلب الاسمي هو بيت اسمي يا ليندا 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 يا ليندا תודה לחיים משה וללהקת המחול שלו.
גבירותיי ורבותיי, בחבורת האומנים בישראל יש מוכשרים, אנשים עם הרבה מאוד פרסים, אך כולנו כחוכים, ויש לנו שושנה, השושנה בין החוכים, הגברת הראשונה של הזמר העברי, אדוני הנשיא, קהל נכבד, שושנה דמארי! והשקיעה יוקדת כאן נערה כבר סבתא ידידה הנה כבר נחתתה לגה יורדת ושוב תלניות חורחות בגיא וכשקורית הנערה אליה הביתי סבתא הבאתי לה מצחוק בדמה זוהרות עיניה והיא זוכרת שיר מזמור נשכח אבל קלניות תמיד תפרחנה עוד לרוב תהום נבט יסערנה אבל קלניות תמיד תבערנה תנועה צמרת ובחלונך ובאור הנר כחלום נוגע בינינו את עוברת וכל אישות החזוכת אם ערוב היום קורא בשמך נער והבן לוחש אימימי אומנם ילבין שיער מושך ומצער ובחייך יבקה בדימה רוח במשול יהומה אל צודד ישיר על
נשוב אליי, אולי הקרב הוא אחרון. ערב עוד יבוא וסהר בשמיים, מחלונך פתאום האור לשולחן נסב, נרים כוסות היין, וכל איש אותך יזכור. אל הסף נבוא, נבוא אחות לפתע, את משקנו אל הקיר נשאיר. אז נופלים גם הם על יעמדו בפתח, ומצחם בליל ילפה. רוח במשול יהומה, נזודד משאיר את